הרצאה מספר 2. בואו נתחיל מתזכורת קצרה, מה שעשינו פעם קודמת, ואז נתקדם. לפני זה אני אזכיר לכם מה המטרה שלנו. בסופו של דבר, המטרה העיקרית שלנו זה להכיר עולם של תהליכים סטוכסטיים. בשיעור קודם ראינו שהתהליכים סטוכסטיים הם מאוד מאוד נפוצים, ובעצם כל דבר, כמעט כל דבר שמסביבנו, זה תהליך, אפשר לתאר אותו בצורה מסוימת על ידי תהליך סטוכסטי. משהו, סדרה של תהליכים, של דברים אקראיים. ראינו דוגמה לבורסה, אקלים, להרבה דברים, אבל לפני שנוכל לדבר על תהליכים סטוכסטיים, אנחנו צריכים קצת להזכיר את מושגים מהסתברות וגם ללמוד כמה דברים חדשים. למה? כי אנחנו נשתמש בהם בהמשך כדי שיהיה לנו יותר קל. בסדר? זאת בגדול המטרה. ואז תזכורת, ממש בקצרה, זה דברים לא מסובכים, למה שראינו והגדרנו בפעם קודמת. אז הגדרנו מרחב מדגם, בדרך כלל מסמנים אותו באומגה גדולה, מרחב מדגם, זה אוסף, אוסף כל התוצאות האפשריות של הניסוי מקרי שבו אנחנו מתעניינים. כל מה שאפשר לקבל ביחד, הכל, זה מרחב מדגם. ראינו שמרחב מדגם יכול להיות סופי, יכול להיות אין סופי, ויכול להיות גם חד-ממדי ורב-ממדי, נכון? ראינו דוגמאות, למשל, אם אנחנו מטילים מטבע פעם אחת, אז זה יכול להיות עץ ופל. זה מרחב מדגם מאוד מאוד פשוט, סופי. מרחב מדגם יכול להיות, למשל, אם אנחנו מטילים מטבע פעמיים, אז אפשר לקבל עץ עץ, עץ פלי, פלי עץ, או פלי פלי, משהו כזה. עדיין הוא סופי, אבל טיפה יותר מורכב ממרחב הזה, יותר גדול לפחות, נכון? ואפשר גם להגיד, להסתכל על מרחב מדגם רב-ממדי, או גם מרחב מדגם לא סופי, למשל, מרחב מדגם שבו אפשר לקבל כל נקודה, למשל, בקטע מ-0 עד אינסוף. כן, זה מרחב מדגם אינסופי. חד-ממדי, אפשר גם להגיד דו-ממדי, חד-ממדי, מה שאנחנו. הסימון הזה מסמן לנו גודל של מרחב מדגם, נכון? וכדי לקשר גודל מרחב מדגם, בדרך כלל או שזה קל או שזה קשה, ולפעמים עוזרת לנו קומבינטוריקה, נכון? אז מרחב מדגם יכול להיות סופי, וכאן יכולה לעזור לנו קומבינטוריקה לחשב אותו, אבל גם יכול להיות אין סופי. אז עושים משהו אחר. דימוי. עכשיו, בהינתן מרחב מדגם שאני מצייר אותו בעזרת ציור, זה מרחב מדגם, אז על המרחב מדגם יש בו נקודות, נכון? יש פה מאורעות, ואנחנו בעצם אומרים שכל איבר הכי פשוט שיכול לקרות, קוראים לזה מאורע פשוט, נכון? כל דבר הכי יחידון בעצם שיכול לקרות, קוראים לו מאורע פשוט, אז W זה מאורע פשוט, זה בעצם נקודה במרחב מדגם. נקודה במרחב מדגם זה מאורע פשוט. אבל אפשר גם להגדיר מאורע לא פשוט. מה זה מאורע לא פשוט? זה איחוד של מאורעות פשוטים, נכון? למשל, זה מאורע לא פשוט A, זה יכול להיות מאורע לא פשוט B, ואפשר להגדיר הרבה מאורעות לא פשוטים, נכון? A זה מאורע, זה תת קבוצה, מאורע זה תת קבוצה של אומיקה. אנחנו ראינו שאפשר להגדיר הרבה מאורעות. אם אומיגה הוא סופי, אז אפשר לחשב כמה מאורעות אפשר להגדיר. היה לכם משהו דומה בתרגיל בית. עד כאן בסדר? דוחים? כן. הגדרנו מושג של מאורעות זהים. זה מאורעות שאין ביניהם נקודה משותפת, אין ביניהם חיתוך, נכון? מאורעות זהים, אם זה אומיגה, אני אעשה ציור, זה A וזה B. מבחינת ציורי אין ביניהם חיתוך. באופן פורמלי אנחנו אומרים ש-A חיתוך B, למה שווה חיתוך B? קבוצה ריקה, כלום, קבוצה ריקה. זה שווה לפעמים שאני אעשה B, קבוצה ריקה. זה מאורעות זה. הם לא יכולים לקרוא ביחד. אם קרה A, אז B לא קרה. אם קרה B, אז A לא קרה.
כאן אני לא אזכיר, אבל כבר ראינו את התכונות מאורזי קבוצה, נכון? אז ראינו תכונות של עסקה מקבוצות של תכונות של קבוצות, איחוד של קבוצות, חיתוך של קבוצות, משלים של קבוצות, כל מיני דברים כאלו, זה... אוקיי, נשתמש בזה בהמשך. אוקיי, דבר הבא שהגדרנו, הגדרנו פונקציית הסתברות, פונקציית הסתברות, במרחב הסתברות סימטרי, פונקציה הסתברות במרחב הסתברות סימטרי, אמרנו שהסתברות של מאורה A שווה לגודל של קבוצה A לחלק בגודל מרחב מדגם, ותשימו לב, הגדרנו, נתנו את ההגדרה לפונקציה הסתברות רק במרחב הסתברות סימטרי, אמרנו שכאשר כמות מאורעות סופית ושווה ל-N ולכל מאורה פשוט יש אותה הסתברות, אז זאת ההגדרה. ולא הגדרנו הגדרה בינתיים, לא הגדרנו משהו יותר פעיל. אוקיי, אז במרחב הסתברות סימטרי, במרחב הסתברות סימטרי, יש כמות סופית של מאורעות, ולכל מאורה פשוט יש אותה הסתברות. אחת חלקי גודל מרחב מדגם. אז אנחנו הגדרנו פונקציה הסתברות עבור מרחב הסתברות סימטרי, והראינו שהיא שווה לגודל של מאורה A חלקי גודל מרחב מדגם. תזכורת כאן, מה זה מרחב הסתברות סימטרי? זה מרחב שיש בו כמות סופית של מאורעות, ולכל מאורה פשוט יש אותה הסתברות אחת חלקי גודל מרחב מדגם. בסדר? תשימו לב, כבר אתם יודעים ואנחנו נראה את זה, לא כל מרחב הסתברות הוא מרחב הסתברות סימטרי. זה לא תמיד, אבל במקרים פשוטים. אז עוד כמה דקות אנחנו נסיים את התזכורת. אוקיי, אז פונקציה הסתברות זאת פונקציה שבעצם לכל מאורה מתאימה מספר, ואנחנו, מה אנחנו יודעים על המספר הזה? הוא תמיד בין 0 ל-1, אם קיבלנו משהו אחר, זה בטוח יש טעות, נכון? תכונות. תכונות של פונקציית הסתברות, זה חשוב. תכונות של פונקציית הסתברות. הסתברות של מאורה A היא תמיד בין 1 ל-0. תמיד, לא יכול להיות אחרת, כן? אתם יודעים, סינוס יכול להיות גדול מ-1. כאילו זה בסדר, זה מה שלמדנו בבית ספר, זה לא נכון. אבל הסתברות היא תמיד בין 0 ל-1, לא משנה. בבית ספר, לא בבית אוקיי. אז הסתברות היא תמיד בין 0 ל-1. יש פה כל מיני תכונות, למשל תכונה של אומיגה, הסתברות שנקבל משהו מרחב מדגם, אחת, כן, תמיד נקבל משהו. הסתברות שנקבל כלום, זה אפס. והסתברות של A משלים, זה אחת מינוס הסתברות של A, נכון? אתם אמרתם שאתם כתבתם עם כף, נכון? ויש הרבה תכונות לפונקציה הסתברות, לא הזכרנו כולם. למשל, אם מאורה A מוכל במאורה B, אז מה אתם יכולים להגיד על הסתברות של A והסתברות של B? מה יכול להיות, מה יותר גדול, יותר קטן? השני יותר גדול, נכון, גדול שלו, כן. אם A מוכל ב-B, אז הסתברות של A קטנה שווה מהסתברות של B. כי מוכל הוא גם כולל את המקרה שהם שווים, אז גם כאן יש. בסדר? ויש הרבה תכונות, אני מזכיר עוד אחת או שתיים, אנחנו נסיים, למשל תכונה למשהו ההסתברות של A חוט B, אתם זוכרים, יש לזה שם, נוסחת הכלה והדחה, זה שווה להסתברות של A פלוס הסתברות של B, ועכשיו צריך להכסיר הסתברות של A חיתוך B. אני גם אגיד לכם, לפעמים חיתוך לא כותבים, פשוט כדי לחסוך באיום, כן? אבל אם לא כותבים זה חיתוך, כי כמו קייפי, אבל בסדר, אוקיי, לפעמים אני שוקר. אז זאת נוסחת הכלה והדחה, מקרה פרטי שלה, עוד חיתוך. ואם A ו-B זהים, מה אנחנו נקבל כאן? זה יהיה 0, נכון? רק סכום הסתברויות, נכון. בסדר. תשימו לב, מנוסחה הזו אתם גם יודעים למה שווה הסתברות A חיתוך B, נכון? אם אתם רוצים לחשב את זה, את פשוט צריך להעביר פה אגפים. נכון, אז זה שווה להסתברות של A פלוס הסתברות של B, נכון? זה הולך לכאן, זה הופך, מינוס הסתברות A. משהו. אוקיי, בסדר, מצוין. אז זו תזכורת ממש קצרה. למדתם הרבה יותר, אבל בינתיים זה מספיק. יפה. אז
בואו נתקדם לדברים יותר מעניינים. הסתברות מותנה. מה ההיגיון, מה היה ההיגיון להגדיר הסתברות מותנה? כן? נגיד, אנחנו יודעים לחשב הסתברות של P. כן, הסתברות של משהו קרה, נגיד שאנחנו יודעים. אבל יכול להיות ניסוי, שמישהו עשה את הניסוי, ונותן לכם, לא כל התוצאה של הניסוי, הוא נותן לכם מידע חלקי. למשל, מישהו, נגיד אני, זרקתי כאן קובייה, מסתכל, ואני אומר לכם, יצא משהו זוגי. זה לא מידע מלא, נכון? אתם לא יודעים מה יצא. אבל יש לכם מידע חלקי שיצא משהו זוגי. אז עכשיו אני יכול לשאול אתכם, מה ההסתברות שיצא נגיד 3? אם אמרתי לכם שיצא מספר זוגי, אז כאן תחת מידע שנתתי לכם, אתם יודעים שההסתברות הזאת היא 0. אם אני אשאל אתכם משהו אחר, נגיד מה ההסתברות שיצא מספר 2? אם אני רואה שכאן יצא משהו זוגי, אז אתם יכולים לפחות אינטואיטיבית להגיד שכנראה זה שליש. כי אם יצא משהו זוגי, אז זה או 2, או 4, או 6, אם זה קובייה או גנת, אז כנראה הסתברות זה שליש. נכון? זה עדיין לא מדויק, אבל בגדול אפשר. אז בעצם מה, אתם, מה אנחנו רואים ורוצים? אנחנו רוצים להגדיר הסתברות של איזושהי מאורה בהינתן מידע נוסף, בהינתן מאורה אחרת. וקוראים לזה הסתברות מותנית. בסדר? אז הסתברות מותנית, או מותנה, הסתברות מותנה, מאפשרת לחשב הסתברות של מאורה, נגיד A, ונותן מידע חלקי, נגיד מאורה B. אוקיי, כותבים את זה ככה, הסתברות של מאורה A ונותן B. נכון, זה אקטיב. זה תנאי, זה מידע חלקי, זה משהו קרה. ושואלים אותנו מה ההסתברות שזה קרה, אם אנחנו יודעים שזה קרה, נכון? זה תנאי. נכון, אוקיי. קודם כל זה סימן, נכון. עכשיו יש איזו הגדרה. צריך לתת הגדרה, אז הגדרה בדיוק מה שאמרת, נכון? זה הסתברות של חיתוך. חלקי הסתברות של תנאי, נכון, מה שידוע, נכון. וזאת הגדרה, זה לא משפט. ככה הגדירו. כמובן, יש איזה היגיון, זה לא סתם הגדירו. נכון, זאת הגדרה. משולש, זאת אומרת, הגדרה. תשימו לב, בגדול, אם בהגדרה הזאת יש בעיה אחת, שיכולה להיות בעיה, אי אפשר לחלק ב-0. לכן דורשים כאן שהסתברות של B היא גדולה מ-0, כי אחרת נקבל משהו חסר משמעות, P של B גדול מ-0. אם B שווה ל-0, אתה לא יודע כלום... כן, במקרים בדידים אתה צודק, אם יש לנו משנה מקרי רציף, אז שם יש משהו אחר, אבל בגדול כן, בבדיד כן. זה כאילו, אתה עושה תנאי במשהו שלא יכול לקרות. נכון, שלא יכול לקרות בכלל. אבל במשנה מקרים בדידים באמת אין לזה תועלת, אבל במשנה מקרים רציפים עדיין אפשר לשאול כזאת שאלה. אבל זה בהמשך. אז בואו נעשה את זה ריז דוגמה. אוקיי, קודם כל תסתכלו, זאת אינטואיציה, כן? מבחינת ציורית. בואו נצייר את הנוסחה. כן, כתובה כאן נוסחה, אבל איך נראית מבחינת ציור? למה הם כאילו ככה? איך אנשים חשבו להגדיר הסתברות מותנית בצורה כזאת? דווקא שם החוק, בואו נעשה פה שצריך, אי בלת. אוקיי, יש מסתכל. אז תסתכל. זה מרחב מדגם, זה A וזה B, נכון? מה אנחנו יודעים? מה אנחנו יודעים? שמה קרה B? כלומר, אנחנו יודעים שאנחנו איפשהו בתוך ה-B, נכון? אנחנו יודעים שאנחנו איפשהו כאן. למה? כי B קרה. מה אנחנו רוצים לשאול? מה ההסתברות שבתנאי שאנחנו ב-B קרה A? כלומר, אנחנו יודעים שאנחנו כאן, מה ההסתברות שאנחנו בחלק הזה?
אז באמת, אוקיי, אז ההגדרה המתבקשת היא דבר הבא, אז זה הסתברות של החלק הזה ביחס לכל החלק ה-B. כי B קרה, נכון? אנחנו יודעים שהוא קרה. החלק הזה זה בדיוק A חיתוך B, A חיתוך B, חלקי חלק כולו זה הסתברות של B. זאת ההגדרה, כן? זה לא הוכחה, זאת האינטואיציה, כנראה ככה אנשים חשבו והגדירו את ההסתברות מוכנה. בסדר? הגיוני? יש פה כמה שאלות פשוטות, בואו נעבור אליהן יחסית מהר, אם יש שאלות יש לי, בסדר? אוקיי, יש לנו קובייה עוגנת, אנחנו מטילים אותה פעם אחת, בדיוק השאלה ששאלתי אתכם, יודעים שתוצאה זוגית, מה ההסתברות שקיבלנו 6? עוד פעם, מבחינת אינטואיציה, אבל אתם יודעים, בהסתברות אינטואיציה די הרבה יכולה לטעות אותנו. לא כדאי לסמוך בהסתברות על אינטואיציה הרבה. אוקיי, אז באופן אינטואיטיבי יש שלושה ערכים, אנחנו שואלים רק אחת מהם, כנראה שזה שליש. אבל עוד פעם, לפעמים זה כן, לפעמים תלוי בשאלה, לכן אנחנו נפתור את השאלה באופן מדויק בעזרת הגדרה. בסדר? אוקיי. אז אנחנו רוצים לחשב הסתברות של A חיתוך B. לפי הגדרה היא שווה, כמו שאמרתם, הסתברות חיתוך חלקי הסתברות תנאי. מה החיתוך בין שתי הקבוצות? מה יש משותף בין שתי הקבוצות? 6. אז זה הסתברות לקבל 6, חלקי הסתברות לקבל תנאי. מה ההסתברות לקבל 6? שישית. מה ההסתברות לקבל או זה או זה או זה? 3 חלקי 6. אז שישית חלקי 3 חלקי 6 יצא בדיוק שליש. אתם רואים כאן באמת זה מסכים עם אינטואיציה, אבל באופן כללי זה יכול לצאת משהו אחר עם שאלה יותר מסובכת. אינטואיציה והסתברות יכולה לטעות. זה מסר מאוד מאוד חשוב. כן. כל בן אדם. יש שאלות שנראות כאלו פשוטות, אבל גם מרצים, גם אנשים מתמטיקאים גדולים טעו בהם. כן. זה לא כזה קל. מה התשובה כאן? אם אנחנו יודעים שהתוצאה היא אי-זוגית, הסתברות לקבל 6 היא 0. למה? כי A חיתוך B יהיה קבוצה ריקה. הסתברות של קבוצה ריקה זה 0, 0 חלקי משהו זה תמיד יצא. אוקיי, אלו השאלות הפשוטות, נכון. אז בעצם בואו נשאול מסקנה וננסה את הסעיף הזה בעצם. הסתברות, מה היחס של A בהינתן, הסתברות של A בהינתן B לגבי, ביחס להסתברות של B? מה היחס בין המספרים? מה אתם אומרים? מה יותר גדול, יותר קטן? מה אי אפשר לדעת? מה את אומרת? מה אתם אומרים? או לא יודע, מה ש... או יותר קטן, אז מה? אז תבואי. אוקיי, תסתכלו. מה ראינו? אוקיי, בדוגמה קודמת, מה ראינו? הסתברות של לקבל 6 בהינתן 2, 6, 6, מה היא? שליש, נכון? זה גדול ממה שהיה קודם שישית, נכון? מצד שני, מה עוד ראינו? שהסתברות לקבל 6 בהינתן 1, 3, 5, מה היא? 0. שזה קטן משישית. אז בעצם הסתברות מותנה יכולה להיות יותר קטנה מהסתברות מקורית, היא יכולה להיות יותר גדולה, וגם יכולה להיות שווה. בעצם הסתברות מותנה יכולה לצאת כל מספר. לא יודעים בעצם. זה יכול להיות גם גדול, גם קטן וגם שווה. אז בעצם כאן יכול להיות גדול, יכול להיות קטן, יכול להיות שווה, אי אפשר לעשות. כל דבר יכול להיות. זאת שאלה טיפה יותר מעניינת. עוד שאלה עם מקריות, שאלה מאוד מפורסמת, יש לה הרבה גרסאות ופתרונות. אז בואו נקרא את השאלה, ננסה לענות אינטואיטיבית ואז ננסה לקבל תוצאה מדויקת, בסדר? אוקיי. השאלה זו אותה שאלה משיעור קודם, אני מזכיר לכם, אין אנשים, הגיעו למסיבה, כל אחת עם מטריה. כאשר היה חושך, כל אחד בחר מטריה אחת באופן הכי יחיד, ולמה? שאלה. מה ההסתברות שאבי לקח מטריה שלו, ב-A, אם אנחנו יודעים ששרה לקחה מטריה שלו, שלה? אתם רואים, יש פה הסתברות מותנית, נכון. מה ההסתברות? בוא נרשום A בהינתן B, אבי
אבי לקח מטריה שלו, אם אנחנו יודעים ששרה לקחה מטריה שלה. אני מזכיר לכם, בפעם קודמת מצאנו הסתברות שהוא ייקח מטריה שלו, אבי ייקח מטריה שלו, למה היא שווה? אחר כך כן, יש אין מטריות ברימה, הוא מציא אחת באופן מקרה יחיד, מטעם הסימטריה, זה מצאנו, זה אחת חלקי אין. אבל זאת הסתברות מותנית, אנחנו רוצים משהו יותר מתקדם לקשר. בואו ננסה לחשוב קודם אינטואיטיבית, מה הייתם אומרים ניחוש עיוור? יש כאן אין מטריות, ואתם יודעים ששרה לקחה מטריה שלו והלכה. מה ההסתברות שאבי ייקח מטריה שלו? נכון, אחת וכן פחות מן אחת. באמת זה מה שיוצא כאן, אבל עוד פעם, זה לא תמיד, אינטואיציה יכולה לדעת. אז ניחוש עיוור, שדורש הוכחה, ניחוש עיוור, אחת וכן מינוס אחת. כן? ותשים לב, זה לא תמיד ניחוש עיוור הוא נכון. בבית. כן, איפה אתה? כאן? נכון, נכון, נכון. כן, כן, כן. תודה, ככה, נכון? ואף אחת? עיוור או עיוור? לא יודע. עיוור, עיוור. עיוור, שלא רואה. שלא רואה, כן. ואף אחת? ואף, כן. בסדר? נכון, טוב. אוי, פעם באה אני נשמע ניחוש מושכל. בסדר, בסדר. בהינתן. בהינתן, כן. אבל פה, בסדר, זה ניחוש, בוא ננסה לקבל תוצאה. אוקיי. איך מחשבים? לפי הגדרה, נכון? זה שווה להסתברות שאבי קיבל מטריה שלו, וגם שרה לקחה מטריה שלה, חלקי הסתברות ששרה לקחה מטריה שלה. למה לפי הגדרה? אבל דבר משותף אין ביניהם. נראה. A ו-B? לא, יש, נראה. מה, שהם לקחו מטריה או שזה מטריה? כל אחד יש לי מטריה שלו. כל אחד. והוא לקח, נכון. נראה, אבל נראה, נכון. אוקיי, אתם רואים, זה כבר מתחיל להיות טיפה יותר מתקדם. אבל בואו נתחיל מהאיבר הזה, מחבר הזה. זאת הסתברות ששרה לקחה מטריה שלה, זה חישבנו, זה אחת חלקי n. כל בן אדם מוציא מטריה אחת, אחת חלקי n. זה קל. מה שמעניין חבר הזה, נכון? גם אבי לקח וגם שרה לקח. בואו ננסה לחשב את זה. אנחנו רוצים לחשב הסתברות שאבי לקח מטריה שלו וגם שרה לקחה מטריה שלו. זה מרחב הסתברות סימטרי, כי כל אחד יכול לקבל אותה מטריה באותה הסתברות, סך הכל אין אנשים, אין מטריות, אין פה משהו כזה. אז לפי הגדרה זה שווה לגודל A חיתוך B לחלק לגודל של אומיקרון. נכון? הגדרה, אין פה משהו, עדיין רק הגדרה. זאת לפי הגדרה. בואו נתחיל מאומיגה, משהו יותר פשוט. אומיגה זה הכל. אני מזכיר לכם, זה אנשים, אנשים, וזה מטריות. בא בן אדם ראשון, איזה מטריה יכול לקחת? מה שהוא רוצה, אין אופציות, נכון? בא בן אדם שני, איזה מטריה יכול לקחת? כל אחד מתוך n-1 שנותרה. בא בן אדם שלישי, n-2. אז בכמה דרכים הם יכולים לחלק את המטריות? אין עצרת, נכון? אז אומיגה זה קל, זה אין עצרת. זה עשינו גם פעם קודם. מסכימים? הסבר, עשינו פעם קודם. עשינו בפעם. עוד פעם, פשוט פתרנו את זה בשלבים, חלקי חלק, נכון? בן אדם ראשון, בן אדם שני. אבל זה מה שמעניין, נכון? זה מה שמעניין. מה כתוב כאן? יש חיתוך. על מה? גם משה לקח מטריה שלו, וגם שרה לקחה מטריה שלו, נכון? אוקיי, בוא נעשה את זה בשלבים. נגיד, לא משה, אבי, נכון? לא משנה. זה אבי, זאת שרה. אנחנו רוצים כל האפשרויות שאבי לקח מטריה שלו ושרה לקחה מטריה שלו. בוא נחשב שלבים. נגיד, בא אבי, בכמה דרכים יכול לבחור מטריה שלו? רק דרך אחת. הוא חייב לקחת מטריה שלו. בא שרה, היא צריכה לקחת מטריה שלה. בכמה דרכים היא יכולה לבחור? גם אחת. היא בוחרת מטריה שלו, זו אופציה אחת, זאת אופציה אחת, נכון? אבל נותרו עוד אנשים, מה הם יכולים לעשות? כל דבר. בא בן אדם הזה, כמה מטריות יכול לבחור? אחת מתוך? N-2. לא, זה שווה, כן, אבל פה קוראים N-2. אז לזה יש N-2 אופציות. לבן אדם הזה? N-3. לבן אדם הזה? N-4. סך הכל כמה מקבלים? N-2 כפול N-3 כפול N-4 עד אחת.
n מינוס 2 הצבע, נכון? 1 כפול 1, וזה n מינוס 2 הצבע. אז זה שווה n מינוס 2 הצרת, חלקי n הצרת, וכאן הרבה דברים מסתמצמים, נכון? מה נשאר כאן? 1 חלקי, גם כאן יש n מינוס 2 הצרת, נכון? איפה אתה? תגיד, אתה מעבר מכאן לכאן. בסדר, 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 אתה מעבר מכאן לכאן, נכון? בסדר, בואו נסתכל. אוקיי, בואו נעשה את זה יותר מסודר. אוקיי, מה אנחנו לא צריכים? זה אנחנו לא צריכים. זה ניחוש, אני מוכר אותו. אתם רואים לפעמים, אינטואיציה עוזרת, כי אנחנו מיד יודעת על תשובה, ולחשב את זה ייקח קצת זמן. אוקיי, בואו נחשב שוב, תסתכלו. מה ההסתברות? לא הסתברות. מה החיתוך של ה-חיתוך? מה זה? זה אנחנו מתחשים. חיתוך, גודל קבוצה, ה-חיתוך. נכון? זה. אבי לקח מטריה שלו, ושרה לקחה מטריה שלו. בוא נצייר את האנשים, בוא נחשב את זה בשלבים. אני שומע את זה במילים. אוקיי, יש N אנשים. אבי, שרה, ואנחנו רוצים, ושאר N מינוס 2 אנשים, אנחנו רוצים שאבי ושרה לוקחים מטריה שלו. בוא נפתור את השאלה בשלבים. שלב ראשון באבי ובוחר מטריה שלו. בכמה דרכים אפשר לעשות? אחת. אוקיי. אני כותב. פתרון. פתרון. בשלבים. בשלבים. שלב. חברים, תהיו על שלב אחד, אבי בוחר מטריה שלו. וזאת אופציה אחת. מסכימים, נכון? שלב שתיים בא שרה, והיא בחרה את מטריה שלה, גם אופציה אחת, נכון? אוקיי. שלב שתיים, שרה בוחרת, רק מטריה שלה, אופציה בוחרת, מטריה שלה. וזאת גם אופציה אחת. עכשיו נותרו n מינוס 2 אנשים שיבואו אחת-אחת וכל אחת יבחר מטריה. אוקיי, שלב שלוש. בא בן אדם, נגיד שלוש, ובוחר מטריה. כמה מטריות נותרו? n מינוס 2, נכון? אז הוא יכול לבחור מה שהוא רוצה. נכון. אז יש לו n מינוס 2 אוסף לבחור. מסכימים? עכשיו מה? שלב ארבע. בא בן אדם 4, בוחר מטריה. כמה יש אופציות? מה שנותר. מה נותר? n מינוס 3. אני אבחר את זה. אוקיי. אתם רואים את החוקיות, נכון? אז יהיה פה n מינוס 2, n מינוס 3, n מינוס 4, n מינוס 5, זה יורד, נכון? עד שזה בא בן אדם אחרון. כאשר בא בן אדם אחרון, כמה יש לו אופציות לבחור? אחת. אז זה שלב אחרון, שלב N, בא בן אדם אחרון, ובוחר מטרי. נכון? אז זהו, זה כל האפשרויות. מה אומר כאן כיפי? אם פתרנו שאלה בשלבים, צריך להכפיל את כל האפשרויות, נכון? מה קיבלנו? אחת כפול אחת זה אחת. מה יש כאן? תסתכלו, בואו נסתכל מלמטה. 1 כפול 2 כפול 3 כפול 4 כפול 5, עד n מינוס 2. למה כל זה שווה, אם אנחנו מכפילים? n מינוס 2 הצרת. בסדר? אז סך הכל יש n מינוס 2 הצרת. חברים, תגידו לי מה יוצא פה אחרי שהם מצטמצמים מה שאפשר לצמצם. אם אתם לא רואים, תגידו, אני שומע את זה יותר מפה. אתם רואים מה יצא כאן או לא? וגם N. בואו נסתכל. אז זה בסדר, על זה אנחנו מסכימים, נכון? אוקיי, לאט. אז כאן יש N מינוס 2 עצרת, זה בסדר. תראי, מה זה N עצרת? אתם מסכימים שזה זה? N מינוס 2 עצרת, כפול N מינוס 1, כפול N. אתם מסכימים שזה שווה לזה? n עצרת, מה זה n עצרת? זה n מינוס 2 עצרת, כפול n מינוס 1 כפול n. מסכימים או לא? כן. אז מה, אם אני מצטמצם, מה יצא? זה מצטמצם, 1 חלקי n מינוס 1 כפול n, נכון? בסדר? אז קיבלנו שזה חיתוך.
זהו, אז יש לנו עכשיו תשובה. בואו נסתכל איתה בשקפים. אוקיי, זה זה. הסתברות של חיתוך שווה אחת כ-n כפול n מינוס אחת. ואיפה תשובה סופית? הנה, אז תסתכלו. אז הסתברות של a בינת n b, כמו שאמרנו, שווה להסתברות חיתוך, חיתי הסתברות נאי. עכשיו מצאנו הסתברות חיתוך, קודם מצאנו הסתברות של התנאי. מה אתם רואים כאן? n ו-n מצטמצם, ומה נשאר? אחת כן, n מינוס אחת. וזה מה שאמרתם בהתחלה ניחוש שלכם. הוא יצא נכון, אבל עשינו הרבה עבודה כדי לוודא שהוא באמת נכון. אתם רואים, בסופו של דבר לא תמיד כאן. אוקיי, אז תרשמו ותסתכלו האם זה ברור, אם יש שאלות, תשאלו, בסדר. המסר כאן שהסתברות מותנית, למרות שההגדרה היא די פשוטה, נכון? זאת הגדרה, אבל כדי להיחשב עד הסוף זה יכול לקחת לא מעט עבודה. בסדר, זאת שאלה קצת יותר מתקדמת, אבל עוד פעם, אין פה... אז זאת התשובה, אחת כ-n מינוס אחת, היא מסכימה מניחוש אינטואיטיבית, אבל כדי להוכיח את ה... לקח לנו 15 דקות. יש שאלות? בסדר? רושמים? בסדר? עוד שאלה אחת יחסית פשוטה, ואנחנו נעבור לנושא הבא. כדים וכדורים. יש לנו כדור, סליחה, יש לנו כד, יש בו 10 כדורים לבנים, 5 שחורים. אנחנו מציעים שתי כדורים, כדור אחרי כדור, בלי הגזרה, חשוב, כן. הנה שאלה. ידוע, מה ההסתברות שכדור שני לבן, אם יודעים שראשון היה לבן? כן, זאת השאלה, בואו נרשום אותה. מה ההסתברות שכדור שני לבן, אם אנחנו יודעים שכדור ראשון היה לבן? עוד פעם, תשימו לב, כאן גם אינטואיציה עוזרת לנו. זה כדורים, כמה יש 10 לבנים, ו5 שחורים. נכון, אפשר גם עץ. נכון, תלוי, לא, השאלה הזו כן, באופן כללי תלוי. אם היה פה... משהו יותר מסורבן, לא תמיד את מתאים, אבל כן. אבל אפשר גם בלי את, תסתכלו, זה כן. אלו כדורים. אם אנחנו יודעים שכדור ראשון היה לבן, זאת אומרת שיצאנו כדור לבן, נכון? יצאנו כדור לבן. מה יסתברו שכדור שני יהיה לבן? 9 מתוך 14. כן, זה אינטואיטיבית, אבל צריך... אז זה ניחוש שלנו, זה 9 חלקי 14. ניחוש מושכל, כן, אבל בואו נראה איך פותרים את זה באופן, או אפשר לעשות עץ או באופן מסודר. מה הנוסחה אומרת? הסתברות מותנית שווה להסתברות חיתוך חלקי הסתברות תנאי. קודם כל, זה תמיד. אוקיי, כן. אז זה שווה להסתברות חיתוך חלקי הסתברות תנאי.
בו קודם נטפל בתנאי, כי זה יותר קל. מה כתוב בתנאי? כדור ראשון לבן. מה הסתברו שכדור ראשון לבן? 10 חלקי 15, זה קל, נכון? 10 חלקי 15. אני ארשום את זה כאן. אז זה שווה לפי הגדרה הסתברות של A חיתוך B, זה שווה חלקי הסתברות של תנאי, וזה שווה הסתברות של A חיתוך B, חלקי הסתברות של חלקי 10 חלקי 15. בסדר? עכשיו השאלה, מה זה? במילים כתוב כאן, מה הסתברות שכדור ראשון לבן וכדור שני לבן? זה צריך לחשב. בוא נחשב את זה בנפרד. מה ההסתברות שכדור ראשון לבן וכדור שני לבן? אנחנו במרחב הסתברות סימטרי. לכל כדור יש אותה הסתברות להציע אותו, כמות כדורים אינסופית, אז זה מרחב הסתברות סימטרי, לכן חבר הזה שווה ל-A חיתוך B, גודל הקבוצה הזו, לחלקי גודל אומיגה. אומיגה, נכון? לא עשר. זה בסדר? בואו נטפל עכשיו באומיגה. אומיגה זה כל התוצאות האפשריות של הניסוי. קודם תסתכלו, מה הניסוי כאן? מה עושים כאן? מציעים כדור ראשון, ואז מציעים כדור שני. אז בעצם מה כאן ניסוי? מתוך 15 כדורים, מציעים 2. בכמה דרכים אפשר להציע 2 כדורים מתוך 15? 2 מתוך 15. זה שווה 2 מתוך 15. אנחנו מציעים 2 כדורים מתוך 15. זה אומיגה, זה הכל. כאן מה שמתאים לנו. מה מתאים לנו? שכדור ראשון לבן וגם כדור שני לבן. אז מ10 כדורים לבנים, מה צריך לבחור? 2 כדורים לבנים. אז כמה אפשרויות? נכון. נכון? אנחנו רוצים שראשון יהיה לבן וגם שני יהיה לבן. צריך לבחור 2 כדורים לבנים מתוך 10. אז זה גורם השני. בואו נשאום את זה. מה קיבלנו? זה שווה 2 מתוך 10 חלקי 2 מתוך 15 חלקי 10 חלקי 15. בסדר? בגדול זהו, עכשיו הולכים במחשבון ומחשבים. אני רק אראה לכם מה יצא כאן באופן מסודר, אבל זה מחשבון. כן, זה אין פה משהו. בגדול, מה זה 2 מתוך 10? זה 10 כפול 9 חלקי 2. זה אותו הגדרה. זה שווה 10 כפול 9 חלקי 2. מה זה 2 מתוך 15? 15 כפול 14 חלקי 2. 15 כפול 14 חלקי 2. וזה זה. אתם רואים, יש כאן 2 ויש כאן 2, מצטמצם, נכון? זה נופל. כן, נעשה את זה בחשבון, כי זה מצטמצם, זה מצטמצם. אז זה 9 חלקי, תסתכלו, יש פה 15, יש פה 15, יש 10, זה 10, אבל יותר קל במחשבון. מה העצה? מה היה הניחוש שלנו? זה היה הניחוש. אתם רואים? הניחוש היה טוב, אבל לפעמים, אם עושים את זה באופן פורמלי עד הסוף, זה יצא יחסית, יכול לצאת יחסית הרוב. 0.642. או אפשר לעשות עם העץ אם אתם רוצים לצייר, עוד פעם, הכל תלוי בשאלה. אם אפשר לסתור שאלה בכמה דרכים, אתם בוחרים דרך שנוחה לכם, רק שתהיה נכונה, זה חשוב, בסדר? אם זה נכון ואתם שלמים עם הדרך, מצוין. תשימו לב עץ, אם אתם כבר שאלתם על עץ ואמרתם על עץ, אם בשאלה יש הרבה מקרים, יהיה לכם קשה לצייר עץ. אבל בשאלה הזאת כמובן אפשר. אבל אם זה הייתה שאלה עם הרבה יותר שלבים, אולי גם עץ יהיה קשה גם לצייר. בסדר? נכון, היא דורה, כן, אוקיי, שמע, היא ארוכה, נכון, בסדר? הכל תלוי בשאלה, נכון? אבל לפעמים יש שאלות שדווקא זה בסופו של דבר יהיה יותר פשוט מעץ. שזה החוסר הבנה בין מתי משתמש בדבר כזה או מתי משתמש בעץ. נראה דוגמאות, עוד פעם. אפשר גם וגם, אבל תשימי, כאן היו שתי שלבים. אם אתה מצייר כאן עץ, אז עץ כאן יצא פשוט, כן? אז יש כדור ראשון או לבן או שחור, כן, לבן שחור, ואז יש כדור שני, לבן שחור, משהו כזה. בסדר, אפשר לצייר כזה עץ, זה קל. תחשוב שבמקום שתי שלבים,
היו 10 שלעים. ובכל שלב, במקום לבן ושחור, היו 10 צבעים. אז לא יכולת כבר לצייר. 10 שלבים, 10 צבעים, לא פתיר. וכאן איכשהו היית כותב סכום עם סכימה ובלה בלה בלה. תלוי בשיבה. בסדר? עוד פעם, בקורס, בדרך כלל אנחנו נראה שאלות שאפשר לפתור בזמן של תרגול, הרצאה ומבחן. כמובן, בעבודה, באופן כללי, אתם יכולים לקבל שאלה ארוכה, ששם לא תוכלו לצייר. בסדר? באופן כללי. לא מקבלים את זה. כן, אבל זה תלוי. אוקיי. בסדר. אז אתם רואים, הסתברות מותנה דורש עבודה. אוקיי, בסדר. הנה שאלה עליכם. מה אתם חושבים? מה ההסתברות של A בהינתן B? מה ההסתברות של A בהינתן B? אם, למה זה שווה? כאשר A ו-B זרים. הם לא יכולים לקרוא ביחד. נכון? אם יש להם דברים שלא יכולים לקרוא ביחד, ואתם יודעים ש-B קרה, אז הסתברות ש-A קרה היא 0, אבל לא תמיד. אם הם זרים, הסתברות של A גדולה מ-0 והסתברות של B גדולה מ-0, כן, אז זה 0, נכון. אבל אם A חיתוך B זה 0 בגלל שהם זרים. נכון. אז 0, נכון. אז זה 0. הם לא יכולים לקרוא ביחד. אם B קרה, אז A לא יכול. אלא אם כן זה קבוצה ריקה וזה קבוצה ריקה, אבל זה לא כזה מעניין. יפה, מצוין. אז זה באמת 0. זה היה 2-1, אנחנו פה. בואו תריך את המיקרופון. אוקיי, בסדר. אוקיי, חברים, אז אנחנו מתקדמים בתזכורת וגם בהבנה. נושא הבא מאוד מאוד חשוב, גם בהסתברות, גם בעבודה, בתיאוריה, בפרקטיקה. זה נוסחאות מאוד שימושיות. זאת נוסחת הסתברות שלמה ונוסחת בייס. נוסחאות מאוד מאוד שימושיות, מאפשרות לפתור הרבה שאלות מתקדמות. אז בואו נכיר קצת אותם, נתרגל אותם, בסדר? אוקיי, זאת תזכור, זה ראינו. או, מה אתם זוכרים? בואו תגידו, אל תתביישו, על נוסחת הסתברות שלמה. מה זה? בגדול. מה זה עוזר? למה זה בכלל? מה זה? איזה תחום? אני חסר למה עצמו שאפשר להניע בשבוע, ואז כאילו לפתור, כאילו, דווקא לא ככה השתמשנו. אוקיי, עוד משהו? אני אראה את זה עכשיו יותר, יודע, אבל... זוכרים משהו? למה זה בכלל? מה זה קשור? לא זוכרים? זה חלק שני של ה... כן, זה השקפים הבאים, כן. שסכום ההסתברויות אוקיי, בסדר. כאילו, סכום של... אוקיי, חלקים משהו, אוקיי, בסדר, זוכרים משהו, אבל בואו נחזק את זה. חברים, בואו נחזק, так שתחשבו. אני עכשיו מגדיר לכם באופן אינטואיטיבי, בלי לרשום, אבל תחשבו, זה מאוד חשוב. אוקיי, נוסחת הסתברות שלמה. זה קצת דומה לטכנודינמי, אבל זה לא, אבל זה דומה. קצת. ותנסו להבין אינטואיציה, בסדר? קודם כל תבינו למה זה, מה זה בכלל, כן? אחר כך נראה נוסחאות. תסתכלו. אני מסביר לכם עכשיו אינטואיטיבי. נגיד, יש לכם איזשהו מרחב מדגם, אומיגה, ואתם רוצים לחשב הסתברות של איזשהו מיורה קשה, A. אתם רוצים לחשב הסתברות של A, ואתם לא יודעים כי זה קשה. יכול להיות כזה מצב, נכון? אפשר להמציא שאלה שיהיה קשה לחשב הסתברות של A. ייתכן. עכשיו, יש רעיון מאוד יפה, שבעצם נותן לנו נוסחת הסתברות שלמה. הוא אומר, הרעיון אומר דבר הבא. נגיד שקשה לחשב פה A, כי הוא מסורבל. בוא נעשה דבר הבא. בוא, A כשהוא נחלק את האומיגה לחלקים, נגיד סתם דוגמה לשלושה חלקים. בוא נחשב הסתברות של החלק הזה, אולי זה יותר קל. למה זה יותר קל? כי זה חלק קטן. בוא נחשב הסתברות של החלק הזה, אולי זה יותר קל, כי זה גם חלק קטן, נכון? אז בוא נחשב הסתברות של חלק אחד, בוא נחשב הסתברות של חלק שתיים, ובוא נחשב הסתברות של חלק שלוש. אז הסתברות של A למה שווה? הסתברות של חלק אחד, פלוס הסתברות של חלק שתיים, זה מה שאת אמרת, פלוס הסתברות של חלק שלוש. אם אפשר לעשות ככה, אז פתרנו שאלה קשה. לא ידענו לחשב הסתברות של A. איכשהו חילקנו אומיגה לחלקים,
מצאנו הסתברות של A בחוד על אחד מחלקים, וסכמנו. זה הרעיון של נוסחת הסתברות שלמה. כן? פרד ומשול, כן? תפרד למקרים יותר פשוטים, תפתור כל אחד מהמקרים, ויש לך תשובה. זה גם דומה, באמת, זה באמת דומה לתכנות דינמי. רק שבתכנות דינמי, אם אתם הזכרת, אנחנו מתחילים מהסוף. זה מכיל אותו. כן, עכשיו מה היא בתכנות דינמי? בדרך כלל. מתחילים מהסוף, פותרים את זה בעזרת זה, פותרים את זה בעזרת כל. כאן לא פותרים את זה מהסוף, פשוט מחשבים הסתברות של כל חלק, ומסכמים. נכון. אוקיי. אבל זה הרעיון. אם מישהו מעורר אתכם בלילה, כן, ושואל אתכם מה הרעיון של נוסחת הסתברות שלמה, זה הרעיון. כאשר יחשב בבת אחת, מחלקים לחלקים, מחשבים בהסתברות של כל חלק, ומחשבים ומסכמים אותם. זה הרעיון. בסדר? הרעיון ברור? אוקיי. יש פה ציור גם פה, כן, זה הציור בעצם, תסתכלו. זה מאורע מסובך, נגיד לא יודעים לחשב, מגדירים איזושהי חלוקה, מחשבים הסתברות של כל חלק ומסכמים. עכשיו אתם יכולים לשאול אותי בצדק, שאלה הבאה. בסדר, נגיד שזה עובד, זה קל, אבל איך לחלק? תשימו לב, אם יש לנו מרחב מדגם, נגיד זה מרחב מדגם, אני יכול לחלק אותו לחלקים כאלה, 1, 2, 3, אבל אני יכול לחלק אותו איכשהו, לא יודע, ל-10 חלקים, כן? לחלקים אחרים. איזה חלוקה יותר טובה? ככה לחלק, ככה לחלק. לא משנה, לדעתי. כן ולא, מה שאמרתם נכון וגם, אוקיי. אז אוקיי. אוקיי, יפה. אתם רואים שיש הרבה חלוקות. כולם נותנים אותה תשובה, אותה תשובה, מסכים אתכם. אבל חלק מחלוקות נותנים לכם תשובה בדרך קלה, פתאום, מיד. וחלק מחלוקות יתנו לכם תשובה בדרך קשה וארוכה. כמה שיותר חלקים? לא יודעים, אוקיי. לא, תלוי, תלוי. אז זהו, אז באופן, אז הנה, נכון, אז מה שאמרת, טוב. אז ככה, באופן כללי, כאשר פותרים שאלות כאלו, לא תמיד יודעים איזה חלוקה הכי טובה. זה כבר מתחיל להיות קצת גם אמנות. זה לא תמיד קל להבין באיזה חלוקה להשתמש, כדי שיהיה קל לבחור. בעצם זה יכול להיות מאוד מסובך לבחור חלוקה נכונה. אנחנו בקורס לא נראה כאלו מקרים מתקדמים, אנחנו ננסה חלוקות די פשוטות ואתם תבינו מה האינטואיציה, אבל בגדול לבחור חלוקה שייתן פתרון קל, זה לא תמיד קל. בסדר? כאילו רק תדעו שזה קיים, ואנחנו בשבועות בדרך כלל נשתמש בחלוקות פשוטות. ולא תמיד החלוקה הכי עם פחות חלקים או יותר חלקים היא לא יותר טובה. או פחות טובה, לא יודעים באופן כללי, בסדר? אבל אנחנו נראה דוגמאות עם חלוקות פשוטות. בסדר? אז בואו רק נרשום את הדוגמאות. זה באופן מסודר, ואז נעשה כמה דוגמאות, וכאן יש עצים שרוב הסטודנטים אוהבים את העצים. אתם אוהבים עצים? אז תסתכלו, חברים. הדגמה של נוסחת הסתברות שלמה עבור חלוקה לשלושה חלקים. הדגמה של נוסחת הסתברות שלמה עבור חלוקה לשלוש. זאת לא הוכחה מלאה, אבל זה לפחות, זאת לפחות הדגמה. אז זה אומיגה, זה A. נגיד אנחנו רוצים לחשב A ואנחנו לא יודעים, אז מה אנחנו עושים? בואו נחלק את A, את האומיגה, סליחה, לחלק B1, B2 וB3. עוד פעם, שירותי, זה הוכחה ציורית, כן, לא עומד משהו. חברים, אז תסתכלו, למה שווה הסתברות של A? זה הסתברות של החלק ראשון, פלוס הסתברות של החלק שני, פלוס הסתברות של החלק שלישי, נכון? נכון? אבל מה זה חלק ראשון? זה A, חיתוך בי אחת. אם כל זה בי אחת, מה זה חלק אחת? זה A חיתוך בי אחת. אז זה שווה להסתברות, A חיתוך בי אחת. תגידו לי, מה זה חלק שני? A חיתוך בי נכון. פלוס הסתברות של A חיתוך בי שתיים. ומה זה חלק אחרון? A חיתוך בי שלוש. החלקים זרים, נכון? אין ביניהם חיתוך, לכן הסתברות של החיתוך שווה לסכום הסתברות, שליחות שווה לסכום הסתברות. זה בסדר מה שכתבנו, זה בדיוק מה שאמרנו במילים, נכון? הסתברות של כל המאורע A שווה לסכום של חלקים.
עכשיו נותר להתאפל רק בחלק הזה. יש פה הסתברות של מה? של חיתוך, נכון? תזכרו בנוסחה שראינו היום. הסתברות של A בהינתן B שווה להסתברות של חיתוך, חלקי הסתברות של תנאי. ראינו את זה היום? תשימו לב, מנוסחה הזו אתם יודעים למה שווה הסתברות חיתוך. זה שווה ל-A בהינתן B כפול הסתברות של B. הפוך, נכון? אז הסתברות של חיתוך שווה לזה כפול זה. עכשיו אנחנו משתמשים בנוסחה הזו הפוך. אז זה שווה, נכון, ההסתברות של A בהינתן B כפול הסתברות של B. אז זה שווה הסתברות של A בהינתן B1 כפול הסתברות של B1 פלוס הסתברות של A בהינתן B2 כפול הסתברות B2 פלוס הסתברות של A בהינתן B3 כפול הסתברות של B3. זהו, זאת נוסחת הסתברות השלמה. זה אותו נוסחה. רק עשינו חלוקה ל-3. באופן כללי אפשר לעשות חלוקה ל-N ואפילו לאינסוף גורמים. תשימו לי, אם תסתכלו בספר, בדרך כלל לא רושמים סכום, ככה רושמים אותו בסכום כזה, נכון? כדי לחסוך פשוט. סכום, A בהינתן BI כפול הסתברות של BI. בשני זה B2, נכון? נכון, נכון, צודק, תודה רבה. נכון. נכון, ותשימו לי, זה הכתיב המקוצר של אותה נוסחה. סכום על כל החלוקות, A בהינתן BI כפול BI, זאת נוסחה הסתברות שלמה באופן כללי. ומה שמסתבר, בעצם הנוסחה הזאת אפשר די הרבה בשאלות פשוטות לפתור את זה בעזרת עץ, אבל מה שאתם עושים בעץ, עוד מעט תראו, זה בדיוק את הנוסחה. פשוט איכשהו יותר קל בהתחלה לתפוס את זה כמו עץ. נכון, אבל בעצם הענפים זה בדיוק זה, נכון. ועוד פעם, מה הבעיה עם ענפים? כי אם יש לכם שאלה מציאותית, ששם יש הרבה משתנים, הרבה שלבים, אתם לא תוכלו לצייר עץ, פשוט זה לא תצאו מזה, זה יהיה יער. יער של ירים, כן, זה כאילו, זה קשה, אבל כן. אבל תזכרו בבקשה גם את הרעיון. הרעיון הוא די פשוט. זה כאילו פרד ומשול, נכון? גם דבר קצת יחד גנאי. קשה להיחשב, נחלק לחלקים, נחשב הסתברות של כל חלק ונסכם. זה הרעיון של הנוסחה, וזה רעיון יפה, ומסתבר שהוא חלק מהשאלות הוא פותר אותן שאלות קשות בדרך קלה. עוד פעם, כל יחסי, כן, מה זה קל וקשה בהסתברות, זאת השאלה, אבל זה כלי באמת, זה תותח, כן? אנחנו נראה היום כמה דוגמאות, כמה דוגמאות תראו גם בתרגיל בית, ובסדר, זה יהיה ספיק לנו, אבל זה חשוב להכיר את זה. עוד לחכות או סיימתם? סיימתם? יש לנו עוד כמה דוגמאות בהמשך. אז יש פה הוכחה באופן כללי, זה בעצם אותה הוכחה שראינו. אז בואו נזכיר גם נוסחת בייס, ואז נעשה דוגמאות. בסדר? נוסחת בייס, היא מאפשרת לחשב הסתברות מותנית של מאורה בהינתן מאורה, כן, זה לא משנה, אבל בעצם אם תסתכלו בנוסחה, אתם רואים, כדי לחשב משהו כאילו פשוט, מה כאן כתוב הרבה דברים, נכון? כאילו זה לא עוזר. תשים לב, כאן יש הסתברות מותנית, וגם כאן יש הסתברות מותנית, אבל כאן יש עוד דברים אחרים. כאילו, מה הנוסחה עוזרת? כאילו, כדי לחשב משהו אחד, צריך לחשב הרבה דברים, נכון? אוקיי, אז מה הנוסחה עוזרת? לפעמים, אנחנו נראה היום דוגמה, קשה לחשב B בהינתן A, אולי קשה, אבל דווקא קל לחשב A בהינתן B. אז אם, באמת, זה יותר קל, בסדר הזה יותר קל לחשב ממה שבסדר הזה, אז משתמשים בנוסחת בייס. בסדר? זה לא תמיד, אבל אם הפוך זה יותר קל, אז כדאי להשתמש בנוסחת בייס. הסתברות של A בהינתן B כפול הסתברות של B חלקי הסתברות של A, שזה מה שכתוב כאן. כן, זאת נוסחת בייס. נוסחה לא קשה, אבל מי שמצא אותה, הבייס או בייס, כן, היא הפכה, היום היא מאוד מאוד שימושית. יש קורסים שנושאים את השם של הנוסחה, אנליזה בייסיאנית, הסקה בייסיאנית,
יש הרבה שימושים בנוסחה. איך אתם תדעו בשאלות, למשל או בעבודה, שכדאי להשתמש בנוסחת בייס? תשימו לב, מה שכתוב, בדרך כלל כדאי להשתמש בנוסחת בייס זה לא משפט, זה כלל אצבע. בדרך כלל כדאי להשתמש בנוסחת בייס, אם מה שכתוב כאן הוא לא בסדר כרונולוגי. כלומר, אם קודם עשו את זה ואז עשו את זה, אז זה לא הגיוני לשאול, נכון? אם זה שלב ראשון, זה שלב שני. מה ההסתברות שמשהו קרה בשלב ראשון, אם אנחנו יודעים מה קרה בשלב שני? זה לא כזה הגיוני, נכון? הגיוני זה הפוך. קודם שלב ראשון ואז שלב שני. אז בדרך כלל, אם שואלים משהו בסדר לא כרונולוגי או בסדר הפוך, אז כדאי להשתמש בנוסחת בייס. למה? כי כאן הסדר יהיה נכון, נכון? כאן יהיה שלב ראשון ואז שלב שני. אז בדרך כלל, אם שואלים משהו בסדר הפוך של מה שהיה, כדאי כנראה להשתמש בנוסחת בייס. זה הרמז בגדול. עכשיו נעשה כמה דוגמאות, אתם רואים, יש פה עצים. כן. בואו נעשה את השאלה הזאת. מוכנים? כן, בסדר. ואז נעשה את השאלה ונצא להפסקה, בסדר? אנחנו נעשה אותה בעזרת עץ, ואני אראה לכם גם נוסחה. אז בואו נקרא את השאלה. יש לנו קדים. יש פה ציור, אני חושב. בקד מספר אחת יש חמישה כדורים שחורים ושלושה לבנים. בקד מספר שתיים יש שתיים לבנים ואחד שחור. בסדר. מה עושים? מה ניסוי? בוחרים אחת משתי קדים באופן אקראי הכי. קודם כל בוחרים קד, וזה בעצם שלב ראשון, נכון? אוקיי, זה חצי חצי, נכון. למה? כי באופן אקראי הכי. נכון, בגלל זה, זה לא תמיד חצי חצי. מכיוון שכתוב אקראי יחיד, זאת אומרת אותה הסתברות, סימטרית. כן? ואז מהקד שנבחר מוציאים כדור אחד באופן אקראי. אז בוחרים קד ומקד מוציאים כדור. מה השאלה אחת? מה ההסתברות שיוצא כדור שחור? אוקיי, זה הסתברות. מה ההסתברות שיוצא כדור שחור? נקבל כדור שחור. כן, יש פה משהו. חברים, עכשיו תסתכלו. זה כאילו שאלה בהסתברות, נכון? אבל להבדיל משאלות שפתרנו היום קודם, וגם פעם קודמת, זה לא, אי אפשר פה לספור ולתת תשובה מיד. כי הסתברות להציג כדור שחור היא בעצם תלויה, אם אנחנו כאן זה משהו אחד, אם אנחנו כאן זה משהו אחר. אז עכשיו יש מקרים, וזה מקום טוב לעשות חלוקה. אתם זוכרים את הציור שלנו? בעצם זה מרחב מדגם, אבל אם אנחנו בקד ראשון, אז אנחנו יודעים תשובה. אם אנחנו בקד 2, אנחנו גם יודעים את התשובה. אנחנו לא יודעים איך. נכון, אז צריך לקחת גם וגם. אבל זאת תהיה החלוקה שלנו, זה יהיה עד שלנו. אם בקד ראשון יודעים תשובה, אם בקד שני יודעים תשובה, אז צריך לקחת את זה, לקבל ולקבל תשובה. בואו נעשה קודם עץ. בסדר. בעץ מציירים לפי בסדר כרונולוגי, לפי שלבים. מה השלב הראשון? בחירת קד. נכון, בחירת קד, נכון. אז מתחילים. מה אפשר לבחור? קד אחד או קד שתיים? מה ההסתברויות? חצי, כי כתוב באופן אקראי אחיד. לפעמים זה לא אחיד, אבל כאן זה כתוב חצי. בסדר? עכשיו אנחנו יודעים שאנחנו בקד הזה, מה עושים? בוחרים כדור. כדור יכול להיות לבן או שחור. מה ההסתברות להציג שחור מקד הזה? 5/8. אז כדור יכול להיות שחור. יכול להיות, בוא נעשה ציור שחור. יכול להיות לבן. הסתברות להציג כדור שחור 5/8. לבן זה משלים, 3/6. גם כאן הסתברות להציג שחור זה שליש, ולבן זה שני שליש. זה עץ שמתאר לנו את הניסוי, נכון? תשימו לב, כאן זה קל, כי יש רק שתי שלבים ורק שתי צבעים. אז זה סך הכל נתן 4. אם היו 10 שלבים, 10 צבעים, זה היה 10/10, זה אי אפשר, זה יותר ממיליארד. זה הניסוי. מה שואלים אותנו? הסתברות לקבל כדור שחור. אז זה כאן, כן, בוא ניקח צבע אחר, זה פלוס זה, נכון? ומה עושים? מחברים, כלל סכום. יכול לקרות או זה או זה. אז בעצם לפי עץ,
זה שווה לחצי כפול 5 שמיניות פלוס חצי כפול שליש. ויצא משהו, זה פחות חשוב. כן, יש לנו תשובה. או אין. אין תשובה, אבל יצא משהו. בסדר? אז תרשמו את זה, אני רק אראה לכם שזה בדיוק מה שאומרת נוסחה. יצא איזשהו מספר. אוקיי. עכשיו תסתכלו חברים, אני רוצה גם להראות לכם שלפי נוסחת הסתברות שלמה מקבלים בדיוק את זה. זה בדיוק נוסחת הסתברות שלמה. איך אפשר למחוק? יש גם בשקפים. אפס נקודה ארבע שלוש תשע? שבע תשע. שבע תשע, אוקיי, תודה רבה. בסדר, זה עץ, אבל בואו נסתכל שזה גם מסכים עם הנוסחה. תסתכלו, קוראים, אתם אנחנו רוצים זה A, הסתברות של A, נכון? אז אמרנו, בואו נעשה חלוקה לשתי מקרים, או כעד ראשון או כעד שני. צריך לשאול הסתברות של החלק הזה, פלוס הסתברות של החלק הזה. אז לפי נוסחת הסתברות שלמה, זה שווה להסתברות של A, בהינתן שאנחנו בכעד ראשון, כפול הסתברות שאנחנו בכעד ראשון. פלוס הסתברות של A בהינתן שאנחנו בכעד שני, כפול הסתברות שאנחנו בכעד שני, נכון? כן. זאת נוסחה שכתובה שם. תראי, מה ההסתברות שאנחנו בכעד ראשון? חצי. מה ההסתברות שאנחנו בכעד שני? גם חצי. אם אנחנו בכעד ראשון, מה ההסתברות חצי שחור? חמש חלקי שמונה. אם אנחנו בכעד שני, מה ההסתברות חצי כדור שחור? שליש. אתם רואים? זה בדיוק זה. אפשר לרשום נוסחה, אפשר לרשום עץ. עוד פעם, מה יותר טוב? אם שאלה היא פשוטה, אולי עץ יותר פשוט. אבל אם שאלה היא ארוכה, אין מה לעשות, צריך לכתוב את זה. כי אתם לא יכולים לצייר את עצים של עצים. בסדר? אוקיי. בואו נעשה סעיף ב' ונצא להפסקה. לכתוב? זמן? כן. אז קודם תרשמו מה שצריך, ואז נעשה סעיף. בינתיים אני אמחוק מה שכתוב מצד שני. זה אתם רשמתם, נכון? אני חוזר, גם עץ, גם שימוש בנוסחה, נותנים כמובן את התוצאה. במה להשתמש בבית במבחנים, אתם בוחרים את המנוחה. בסדר? תראי, בוא נעשה סעיף בי, בסדר? משהו לי בסעיף בי. אומרים ככה, מה ההסתברות שלקחנו כדור מתא ראשון כאשר ידוע שכדור יצא שחור? אתם רואים ששאלה כאן היא לא בסדר כרונולוגי. כי קודם כל בוחרים תא, ואז בוחרים כדור. וכאן זה הפוך. שואלים מה ההסתברות על בחירת תא בהינתן שקיבלנו תוצאה. בדרך כלל, כאשר שואלים על שאלות לא בסדר כרונולוגי, זה מרמז שכדאי להשתמש בנוסחת בייס. זאת אינטואיציה. אז עוד פעם, בואו נשאול משהו לימותנו. מה ההסתברות שבחרנו, יצאנו כדור מכד ראשון, כאשר ידוע שכדור שחור? מה שחשוב, אתם רואים שזה לא בכרונולוגי? שזה הפוך? קודם בוחרים תא ואז כדור, וכאן שואלים הפוך. הרמז שאם יש כזאת שאלה, כנראה נוסחת בייס, שאומרת אפשר להפוך. אז זה שווה להסתברות שחור להציע מכד ראשון,
כפול הסתברות להציא מקד ראשון, חלקי הסתברות לקבל שחור. זאת נוסחת בייס, אתם רואים נוסחת בייס. ועכשיו אני רוצה שאתם תעזרו לי לחשב כל מה שכתוב כאן. תגידו, מה ההסתברות להציג כדור מקד ראשון? חצי, נתון. יש לי תגיד, מה ההסתברות להציג כדור שחור מתא ראשון? 5 חלקי 8, זה גם כך. מה ההסתברות שקיבלנו כדור שחור? זה סדיף כתף. אז יש הכל מציבים ויש תשובה. זה מה שעשית? מצוין. מה שאמרת? 0 מה אמרת? 0.652. התשובה הסופית פחות חשובה, אבל כדי לחשב בבית וגם במבחן עד הסוף, כדי לראות שאתם בתחום. אם אתם קיבלתם גדול מאחד, קטן מ-0, כנראה. יש שאלה? בסדר? מסתדר? מה את אומרת? יש שאלה? כן. פחות חשוב, בסדר, יפה. אז בואו נצא לרבע שעה הפסקה, בסדר, נעשה הפסקה אחת, רבע שעה, אז תחזרו. מה עכשיו? 9:57, ואז אנחנו נעשה עד 11 ונסיים, בסדר? אם יש שאלות תבואו עכשיו, אם אין, אז אחרי זה. רק שנייה. רק שנייה, בואו נקבל. נעשה פאוזה, אוקיי? נעשה אין. כן, רק שנייה, בואו נקבל. לא, כל השיעורים יהיו עם מצבות.